היי חברים, מה העניינים? כאן שוב עידן, והשיעור שלנו יהיה קצר אבל מאוד ענייני ומאוד מאוד עוצמתי למי שמתעסק עם פרסום בפייסבוק, שאני מניח שזה רובכם. אני הולך לדבר איתכם באיזשהו טיפ ממש מתקדם, אז למישהו ככה רק מתחיל בתחום זה יהיה לו קצת מוזר. עדיין אני חושב שאפשר להסתכל על זה ויש מה ללמוד מזה מן הסתם, אבל זה כבר מישהו כבר מכיר את המערכת, אז זה הרבה יותר יעזור לו. אוקיי, אז איך מכפילים את כמות הלידים מקמפיין קיים בלי להגדיל תקציב? אני יודע, נשמע מפוצץ, אבל בוא נגיד בתקציב שלכם היומי, או סתם אני זורק 100 שקלים, אז זה 3,000 שקל בחודש, והיום אתם, בתוך 100 שקלים אתם מביאים, סתם אני אומר, לא יודע, 10 לידים ביום, אז אני חייב לכם איזשהו טריק מגניב, שבעזרתו אתם יכולים לשפר ולהגדיל את זה דרסטית, ואפילו להכפיל את זה, כלומר מאותם 100 שקלים להביא לא 10 לידים ביום, אלא 20. כן, כן, לפעמים זה אפשרי, לא מתחיל במספרים האלה, אבל מיד תראו על מה מדובר. אוקיי, אז בואו נראה לכם. אני אלך עכשיו אני נמצא בתוך מערכת הפרסום של פייסבוק, באחד הקמפיינים שלי, יכול להיות שבמקרים הקמפיין הזה בכלל נרשמתם לתפוצה שלי, יש סיכוי טוב. אנחנו פה, ככה, אנחנו נמצאים פה בעצם בממשק פרסום של פייסבוק, ופה יש את כל הפירוט והנתונים והסטטיסטיקות לגבי המודעה, שאתם, למי שלא מכיר, אז יש פה בעצם פירוט על כמה קליקים, על כמה עולה קליק, בעצם קליק פה לשקל וחצי, הציון של המודעה, שזה מתוך 1 עד 10, פה זה 8 שנחשב גבוה, CTR שזה נתון מאוד חשוב בפרסום, גם למי שלא מכיר, זה בעצם, אני קורא לזה מד רלוונטיות. המשמעות הטכנית של זה זה כמה אנשים לחצו על המודעה, חלקי כמה אנשים ראו אותה, שזה בעצם אומר לפייסבוק כמה זה רלוונטי, ו3.88% זה נחשב ממש ממש טוב. וה-CTR האמיתי שלנו זה 3.12, למה? כי זה CTR שמדבר על לחיצה על לינקים, כלומר כמה אנשים בפועל באמת הגיעו לדף הנחיתה ולא סתם לחצו נגיד באזור הזה כדי להגיע לדף העסקי או לא לחצו לייק ודברים כאלה, כי זה גם נספר. אוקיי, אז בואו נגיע לתכלס על מה הטריק הזה שאני מדבר עליו. אוקיי, רואים את האזור הזה שנקרא breakdown, לא יודע איך הוא נקרא בעברית, אז מי שנקרא בעברית זה ממוקם באותו אזור, לא זוכר מה השם, אני מתנצל. אתם תראו שבתוך ברקדאון יש פה כל מיני אופציות לפילוחים כדי לראות סטטיסטיקות. עכשיו הדבר שאני רוצה להתמקד בו זה בעצם בפלייסמנט, כלומר איפה אתם מפרסמים. אתם בטח יודעים שבפייסבוק אתם יכולים לבחור אם אתם רוצים לפרסם רק למחשבים נייחים, מה שנקרא דסקטופ, או למובייל. בתוך מובייל יש גם אופציה לפרסם רק במובייל בפייסבוק, בפיד של פייסבוק במובייל, או לפרסם בכל האפליקציות. מכירים שאתם רושמים איזה אפליקציה במובייל ופתאום יש איזה פרסומת, זה כנראה של פייסבוק וזה נקרא Audience Network באנגלית, אני ממליץ בשלב ראשון לא לפרסם שם. אוקיי, אז אני נכנס על הפלייסמנט, אני רוצה שתראו את הקמפיין הזה שיש לו תוצאות די טובות, מה ההבדלים פה בין המובייל לבין הדסקטופ. אז בשורה הזאת יש פה את הדסקטופ, ויהיה פה את הפירוט, בשורה הזאת על המובייל, ובואו שימו לב. אוקיי, אני אגיד אתכם ישר לתכלס. קודם כל מבחינת CTR, אתם רואים, בוא נתייחס ל-CTR שקובע, זה CTR לינק, אוקיי? ה-CTR שבדסקטופ הוא 4.8, חבר'ה זה נחשב מדהים, בסדר? זה נחשב, זה בטח ציון 9 עוד 10 אם זה רק על זה, והציון במובייל, ה-CTR במובייל הוא רק 2.1, זאת אומרת, זה יותר, המודעה פה יותר מפי 2 מגיבים אליה בדסקטופ, לקמפיין הספציפי הזה, והביצועים האלה כמובן נפשים על הציון איכות וגם על המחיר שלי בעצם ללחיצה, לקליק, ושימו לב, המחיר שאני משלם במובייל לקליק בסופו של דבר דף נחיתה הוא 2.3 שקלים לקליק, ופה אני משלם יותר מפי 2, זאת אומרת יותר מפחות מפי 2, זה זול יותר, הסתבכתי, זה זול כפליים וקצת יותר, אוקיי? אנחנו משלמים בעצם שקל או 0.98 אגורות על קליק, וחבר'ה זה משוגע, זה אומר שבעצם הפרסום בדסקטופ, אוקיי, בעברית פשוטה, עובד פי 2 טוב בפרסום מהמובייל. אני לא יודע אם אתם מבינים את המשמעויות של זה. זה אומר שאם אני מפרסם ב-1,000 שקל ועד אחר הייתי רגיל לקבל 100 לידים, אז אם אני חייב הולך למקד את הפרסום שלי רק בדסקטופ, על אותם 1,000 שקל אני אקבל 200 לידים. זה בעצם להוריד את עלות הליד בחצי, זה להכפיל את כמות הלידים בתקציב קיים. זהו, אז כשאתם עושים קמפיין, ואתם בודקים את הנתונים, תמיד תסתכלו פה לפי הפלייסמנט, בעצם לפי איפה אתם מפרסמים, לא יודע איך זה נקרא בעברית, אני מתנצל, כי יכול להיות שאו במובייל או במחשב הנייח, הביצועים הם ממש שונים ושווה לכם להתמקד בפלטפורמה אחת, אין שום ספק שבעולם שווה להתמקד בקמפיין הספציפי הזה בדסקטופ.
עוד נקודה מעניינת, אני הולך איתכם לקמפיין אחר לגמרי בתחום הנדל"ן שאני מנהל, נראה לי גם עשיתי איזה שיעור נפרד. ופה אני רוצה שתראו, כבר הכנתי מראש, שפה המובייל מתפקד יותר טוב מהדסקטופ, אוקיי? פה המובייל קיבל קליק בשקל 90, שקל 88 לעומת 2 שקלים ו10 אגורות בדסקטופ, וגם מבחינת CTR, מבחינת ההיענות, אז הביצועים במובייל הם קצת יותר טובים. למה אני מראה לכם את זה? שתדעו שזה לא מובן מאליו, אתם בטח מכירים את הנתון ש70% התנועה היום היא במובייל, וזה נכון. אבל קהלים שונים מגיבים בצורות שונות לקמפיינים שונים. פה הקהל שלי הוא של בעלי עסקים, וכנראה מאיזושהי סיבה שבעלי עסקים נמצאים יותר מול המחשב, יותר מגיבים יותר טוב לקמפיינים במחשב. לעומת הקמפיין פה שהוא מיועד לאנשים, בוא נגיד, לאנשים מן היישוב, באמת שגם זה קהל מבוגר, ואולי הם פחות במחשב, הם יותר מתעסקים במובייל, אוקיי? הפואנטה היא לבדוק, ולא להחליט כמובן מאליו שתמיד קמפיינים יותר עובדים במובייל יותר טוב, כי זה לא נכון, צריך לבדוק. דבר אחרון שאני רוצה להגיד לשיעור הספציפי הזה, זה שהמודעה, בוא נחזור למודעה הקודמת, זה שהיא עובדת פה בצורה מדהימה. אני גם אגיד לכם שגם הדף נחיתה שלי ממיר ממש ממש טוב, אז בכלל להיט. זה עובד מדהים, אין מה להתווכח. מה אני רוצה שתדעו? שהדבר הבאמת נכון לבדוק, זה הבדיקה המלאה, היא לא רק הביצועים של המודעה, אלא כמה אנשים בפועל נרשמו. למה אני אומר? כי יכול להיות שמהמודעה הזאת אנשים מגיבים בצורה מדהימה, אבל מפה הדף נחיתה ממיר, סתם אני אומר 30%, כלומר מתוך 100 איש יירשמו 30 איש. ויכול להיות שבמובייל, מתוך 100 קליקים, 50 יירשמו, זה ממיר ב-50%, ואז יכול להיות שזה מתאזן. אתם מבינים אותי? הבדיקה האמיתית היא כמה עולה לכם ליד. כלומר, בן אדם שנרשם, כמה הוא עלה לכם. אז לא לבדוק רק את המודעה, לבדוק גם איך מודעות מסוימות משפיעות על המרות בדף נחיתה. מקווה שהנקודה הזאת ברורה. זהו, מקווה שהשיעור היה מלמד, הוא קצר אבל מאוד יעיל ועוצמתי, תשתמשו בזה ונתראה בשיעור הבא.